אני מדבר רק עם טש, טש, חיים בינתיים נכנס, מוציא מצלמה, שולף את האס, גם בביצים על הגב סוף איתונה, אני שם אבוקדו לכולם, אבי עלה לי, אבי עלה לי. יאללה, צחי, רד מהבמה לפני אני מפליק לך, צחי. רגע, שתוק, קושר, שתוק, אל תפריע לילד לשיר. שקט, שלוש, ארבע, אקשן, גיבור ולמה, אתה תמיד תהיה לי מלך העולם. למה אתה מפריע לילד לשיר? אני צריך לשאת מפה. אתה צריך לשתוק! אבל רגע, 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 אתה שר גיבור של אימא, הוא מציע נישואין, גבר. תשאיר, אח שלנו מתחתן. אח שלנו מתחתן. תלו לילדן עלי, הנה אימא קטחן. תלו לילדן עלי, אח שלנו מתחתן. אני שומע. תלו לילדן. תגידי כן. לא כבר, לא. לא פתבא, תפגר. רגע, דקה, רגע, את מרמתת. יואו, הלך, הלך. הנה, הנה, שמתי לה, שמתי לה. גיבור של אימא. איך עברת לגיבור של אימא עכשיו, איך? מפגר. ידי מה החינוך הכי מוסלם, כמו בלילה, לא זוכר. גיבור של אימא. גררו אותי מפה כבר. יואו, שחרר את האומפה לומפה הזה מפה עכשיו, נו. כן, תציע לי. איף. מה, ותציע לו? מה אתה ציין? הלו, קריס, יא בן אלף, ילד בן שתי עשר. תגיד, מה יש לו במזוודה? הציוד שלי למשמרות זהב. לעבור? צחי, אני אעבור בביתך, צחי. כן. בוא נחכה לה שתחזור, צחי, תקשיב. בוא נעשה לקטע שהיא חוזרת, שומע? זה שיר שיר של טעות, כאילו קריס טעה שהוא יצא הניסויין, סגור, יאללה, יאללה. חזרתי. יאללה, מציין. רגע. חושב על שיר, חכי רגע. הוא שם לי דניאל יונה. אופה, יאללה, להסתדר במקומות. מה, לא מאמין לך. ביי, ביי, בואי. ערב טוב לך, בואי. תשבי פה ממול. סידרתי לך את, בואי, סידרתי לך את המזרן. את המדריכת יוגה שלנו להיום. וואו, קודם כל באיזה נוד, אחת מקומי. וואו, על הפנים. שעה וחצי, זה לא הגיע נותרת ידי. כאילו השליח נסע בסלו מושן באופנה. ערב טוב, ערב טוב. ערב טוב, צ'יף פוליס. ערב טוב. מי זה הדחליל עם הקטנה? ביי. טוב לכולם, אני צופית השקופית, פסיכולוגית העיר, ולוגרית, יוטיוברית, פייסבוקרית, מאמנת, יוגה, הכל. מולטיטאסקינג. שקט. יש לך על תף ארבע, אין מולטיטאסקינג. בואו נתחיל ככה עם השמות של כולם. הדחליל. הוא לא מדבר. דחליל! הוא לא מדבר! הדחליל השני עם הקטנה. הוא גם לא מדבר, זה הסנסה שלו. מה אני רואה? טוב, חברים יקרים. הגענו לשיעור היוגה היומי, השבועי, החודשי, שנתי, לא יודעת כל כמה זמן אני פה. צריך קונטנט? אני כאן. אני אשמח שכל אחד יספר לי על איך עבר לו היום, איך... טוב, גרי, אולד זיבי, מה? דבר. כן, כפר. כן, כפרה. אתה רוצה גם כאילו להודיע על הפלוצים שלך? אני שואלת דברים, אתה יודע, רלוונטיים, גבר. עוד מעט תדווח, הנה, עשיתי נשימה, הנה, עוד פעם נשמתי, הנה, זזתי, תח לי. איך, הוא לא מדבר. הוא לא מדבר, אבל הוא פה. לך תגיד, נו, תגיד. קיצור, אני מאמינה שחלק מהלוז היומי שלי, של כל בן אדם צריך להיות טיפה, תשלים אותי, ג'וגינג. ג'וגינג. זה עוד דרך החיים. צריך להתחיל טיפה עם ג'וגינג. אני לא יכול לראות אותה. טיפה להוריד, אופה, אחד, שלוש, ירד. אין לי אבל איזה... מה אני רואה? מה המצב אחי? איזה כזה לראות שאנשים עושה חול בתחנה שלי? תוריד. אני... אני משתין! אני משתין! יואו! להיזהר, לא להיצמד אחד לשני, להיזהר. מרחק של פחות 10-20 מטר אחד מהשני. טור מסודר, חבר'ה. ממה על הקשר, כל עוד אנחנו בקשר עין אין צורך לדיווחים, רק המסוק מדווח ברגע שנאבד קשר עין. עכשיו תראו מה זה מרדף ברמה הכי גבוה שיש צ'אט. מבחינת התנהלות, כן, לא יודע מה אני אתפוס אותו, אבל מבחינת התנהלות.
הוא עולה למעלה בחזרה. הוא עולה למעלה בחזרה. שקט, שקט, חלס. טוב, ככה, לבן אדם הבא, הוא לא נמצא פה, ג'וזי וויליאמס. ג'וזי היה פה הרבה זמן בביסי זור, תרם עלותו ועירת יכולתו בשטח. היום ג'וזי וויליאמס עולה לדרגת סרג'נט, והוא עומד להיות יד ימיני, תנו לו הרבה כבוד. אבל זה לא חוזר. מה זה טוב לג'וזי, באנו לחוזר, מה זה טוב לחוזר. עונה, אתם גנון, באלוהים, חלס. נו, שקט, שקט! צחי, סתום את הפה! אדם האחרון, לאמר דרייק, טאג 404, היה פה בעבר וחזר, והבין שאין על המשטרה הזאת בקופה, כמובן על התחנה של ה-BCS. לא משה! היום לא היה עולה דרגל סרג'נט, ויהיה... מה זה הדבר הזה? גל גמג! תימני? גל גמג? תימני? תראה איך היא קופצת. למה היא לא באה? תקרא לה, תקרא לה. תקרא לה לפה רגע! תן לי להשתין עליה, בבקשה. אז תקרא לה כבר! בואי לחלות בגדים, קרה משהו רציני. תבואי, תשים הרכב, צריכים בהם, ממש דבר את החוק. את זוכרת מה קרה אתמול? זוכרת שאנחנו... בבי! יו, הבן זון. בכל אופן, פשוט ירה בי, לא סכמה מוצדקת, אז אני תובע אתכם על דבר כזה. מה, בוא נדבר כסף, כמה אתה רוצה? על הבחור שלי, עומרי זוזו, אני רוצה... אנחנו בדיוק. מה? כן, אתם יריתם בו. מרוב שהסכום היה נשמע לי כל כך הרבה, זה ניתק אותי מהשערת השכרה. אני מת. אני בוכה. פעם ראיתם צלם מתפוצץ? או, בום! הלך הצלם! הלך הצלם! גבירותיי ורבותיי, יקראו עליי קדיש. מה, אתה רוצה עוד פיצוץ למות? אתה רוצה עוד פיצוץ? תשתה כוס מים עם טומטם, שלא תמות את ביטוח! שלא תמות את ביטוח! תזמינו מדה! יו, ברווז! מה זה הדבר הזה, צ'אט? מה אני שומע? מה אני שומע? אני מרגיש כאילו אני מצלם בעזה, מי אמא שלי? או, אז בוא אני אוסיף לאווירה, כבום!